פרק א' של העיוורת. זוהי הקלטת ליבריווקס. כל הקלטות ליבריווקס הן בנחלת הכלל. למידע נוסף או להתנדבות, בקרו ב-librebox.org. מספר גיא לדרפיין. העיוורת, מאת יעקב שטיינברג, פרק א'. לחנה העיוורת הגידו לפני חתונתה כי זה שעתיד להיות בעלה הוא איש אלמן, ועסק הטבק הוא מסחרו. לכתחילה גם הבטיחו לה כי לאלמן זה לא נשארו ילדים מאשתו הראשונה. ואולם, תוך כדי הבטחה זו, נזכרה אמה של חנה כי העיוורת דרכה להתרגז על כל דבר שקר אשר יגידו לה. והתחילה הזקנה להרבות דברים על אודות הבית המרווח ועל שני הילדים. אשר גם מקום לא יתפסו בבית, ואשר שוקטים ונוחים הם כשתי יונים. ככה אראה בנחמה, נשבעה האם, ותמהר להשיח את דעת ביתה לעניין הבית. זהו בית נחלה ממש, בצירוף כברת אדמה גדולה, וחצר יש שם, חצר גדולה, כי בקצה העיר עומד הבית. ואף זאת, ביתי, בימים הראשונים לבואך שמה, אל תרחיקי ללכת לבדך מן הבית והלאה, כי המקום הוא בקצה היישוב. האיש הוא סוחר בטבק, והוא יושב בין ערלים, מוטב שתשבי בבית. העיוורת הקשיבה בדממה לדברי אמה המרובים, עיניה היו פקוחות, וריסיהן לא רעדו, אף כי לב העיוורת שער בקרבה. ואחרי החרישה, גיששה העיוורת בידה פעם ושתיים על השולחן, ושאלה מתוך רוגז עצור, בן כמה שנים הוא? ככה אראה בנחמה, ביתי, כי רק בן שלושים שנה הוא האיש, מהרה האם לאישבה. השדכן נשבע לי על כך? שנה אחת, פחות או יותר, אין בזה כל חשיבות, ביתי. הלוואי שאראה בנחמה. האם חדלה מדבר. העיוורת עמדה בלי נוע, ורק ידה גיששה פעם בפעם בקצה השולחן. היה ניכר כי לב העיוורת יסער בקרבה, וכי לא תאמין לדברי אימה. והזקנה לא הוסיפה עוד לדבר, ורק את יד העיוורת, אשר רעדה עדיין, הסירה בזהירות רבה מעל קצה השולחן, ושפתיה צמוקות לחשוד ורמה, לחש שפתיים סתום של אם אמ אומללה. בלילה הראשון שלאחרי החופה, חיכתה העיוורת עד שנרדם בעלה את שנתו, והתחילה למשמש בלת בשערות זקנו. ואחרי עשותה כך אחת ושתיים, ידעה כבר ברור כי פיתו אותה בשקר לפני חתונתה. לא בן שלושים, כי אם בא בשנים הוא האיש אשר נתנו לה לבעל. ליבה רגז בקרבה, מתוך חימה עזה, היא שכבה זמן רע ורע, ועם כל שיעול ושיעול של בעלה, נעשו הרהוריה של העיוורת יותר ויותר ברורים. מה מלאכתו? נושא מים הוא? סוחר בסמרטוטים? או חרש עץ הנה הוא? ברור לה הדבר כי איש סוחר בטבק אינו משתעל באופן כזה. היא התהפכה מרוב כעס מצד אל צד, וכותנתה החדשה, אשר לא באה עוד במים, השמיעה רשרוש עמום. ופתאום נשמטה העיוורת מעל משקבה, ורגעים אחדים זחלה על פני רצפת החדר, עד שידה התנגשה בזוג המגפיים של בעלה. רגע אחד מששה האישה את המגפיים המקומטים והגסים, ואחרי כן השליכה אותם הצידה בחרון אף. לפי המגפיים, תיארה העיוורת לעצמה את דמות בעלה. יהודי צנום, גבה קומה והולך שכוח. על ראשו ירמולקה בד זכונים, ורגליו מכבידות צעוד מתחת לכפותה מתולאה וארוכת שוליים. ככה עבר על להלל נדנודים ארוך, ובבוקר לא חדלה העיוורת מהקשיב לכל צעדי בעלה, וכשיצא מן הבית, יצאה אף היא אחריו, ובצעדי חרש של איש עיוור, התגנבה אחריו כברת דרך גדולה. הנה דופק מטהו על פני אדמת החצר הקשה, דפיקה אחרי דפיקה. יודעת היא העיוורת, כי רק אדם בא בשנים, דופק כך במתינות במטהו האב. מי הוא זה אפוא בעלה, ומה מלאכתו? עכשיו כבר ברור לעד מאוד, כי שקר הגידו לה לפני חתונתה. לא מסחר הטבק הוא מעשהו. סוף פרק א'. פרק ב' של העיוורת מאת יעקב שטיינברג. הקלטת ליבריווקס זו היא בנחלת הכלל. פרק ב' רק אחרי חג הסוכות, כשהתחילו ימות הגשמים, ובני הבית הוכיחו ברור לעיוורת כי עוד מעט ויקשו עליה, העומדת ללדת, טלטולי הדרך, רק אז עמדה חנה ונסעה אל בעלה. העגלה נכנסה אל העיירה בלילה, עברה את מבואות היהודים, שהיו שקועים בדממה גדולה, ופסיעה אחרי פסיעה, התנהלה אחרי כך העגלה על פני הביצה שבשוק. גם פה הייתה דממה, כלב לא נבח, רק השומר השמיע דפיקות לילה מדודות בשני מקלות העץ, והעיוורת נחשה מיד כי פה מגרש השוק עם החנויות. ועוד מעט התחילה העגלה למהר דרכה מבלי נטות ימינה שמאלה. מכל עבר נשמעו נביחות כלבים, והעיוורת הבינה כי הם נוסעים עכשיו דרך הרחובות הארוכים של הערלים. ומתוך מחשבה זו, נזכרה חנה בדברי אמה, אשר הגידה לה כי בית בעלה נמצא בקצה היישוב של העיירה. אבל למה תארך הנסיעה כל כך? הנה התרומם רוח והעגלה מתנהלת בכבדות במעלה ההר. הדבר לה כסימן ברור כי העגלה יצאה כבר מתחום היישוב והלאה. אבל סוף סוף עמדו הסוסים מלכת, העגלון ירד, ואמר לה שתשב ותחכה עד אשר ידפוק בחלון ויעיר את אנשי הבית. חנה נשארת יושבת בעגלה, מקשיבה לכל צעדיו של העגלון המתרחקים ממנה והלאה, ואחרי כך היא מורידה אגב עייפות את שמורות עיניה. ופתאום היא מתנערת, הסוסים עומדים במקומם, והרוח סוער עליה מכל עבר. איפה זה עמדה העגלה? הבשדה? אך הנה היא שומעת מרחוק בדפוק העגלון על חלון הבית. רגע אחד מטה העיוורת את ראשה לתוך חלל הלילה, ומיד נעשה לה הדבר ברור, כך מתדפקים על חלון קטן אשר לבית ערלים. אחר לגמרי הוא כל הדפיקה מידי דפוק אדם בחלונו של בית יהודים. בעלה מתגורר אפוא כאחד הערלים, ולה הגידו כי הוא סוחר בתבת. ופתאום שומעת העיוורת את כל הקריאה של בעל העגלה, רבי ישראל, רבי ישראל! מה טיבו של בעלה זה שקוראים לו רבי ישראל, רבי ישראל? סוף סוף יצא אותו רבי ישראל, עזר לאשתו לרדת מעל העגלה, החזיקה בידה והוליכה לתוך ביתו. כשעברו את המסדרון, הכירה העיוורת תוך כדי ההליכה, כי זהו מין חדר מסדרון רחב ידיים, הרגיל בבית הרלים. וכשנפתחה דלת, וחמימות רבה עפפה בבת אחת את פניה, הרהרה העיוורת עוד פעם, כי הכל הוא כאן לא כמו אצל יהודים. תנור הבישול נמצא כנראה בחדר הדירה. ותוך כדי רגע, התתה האישה את ראשה לבכיו של ילד. זהו הקטן. נענה לה הבעל, אף על פי שהיא לא הוציאה מפיה דבר שאלה. האיש יצא להכין את המיחם, והעיוורת התחילה חוזרת הנה והנה בחדר. בדרכה, מיששה העיוורת בידה ופגשה בשתי מיטות. האחת הייתה בלתי מוצעת וקרה, ובשנייה האירה, אגב מישוש ידיים, איזה ילד שהתחיל בוכה בכי גדול. האב נבהל לתוך החדר, השקיט את הילד והושיב את אשתו ליד השולחן. וכששקט הכל בבית, התחילה העיוורת מקשיבה לשעון העצים הסוענים לרוח הסתיו. האמנם צומח גן גדול לפני ביתנו? וכדרך העיוורת, בשעה שקשה לה לתאר לעצמה איזה דבר, הורידה את גבות עיניה ותכמת את מצחה ותחשוב. ובין כה, הכניס בעלה את המיחם, ועמד לגזור בסכין את הסוכר לחתיכות קטנות. תוך כדי זה, נפלה חתיכת סוכר קטנה לארץ. האיש גחן וירם אותה אגב גניחת זקן. אותו רגע, מששה העיוורת בידה על פני השולחן, מצאה את הסכין ובחנה אותו באצבעותיה, בכדי לעמוד על טיבו. האב הוא הניצב שלו, ואם עשוי הוא מעצם כאצל סכינים שבבתי יהודים. עבר איזה זמן, והבעל הגיש לחנה כוס תה, מזג ממנה לתוך הקערה, ושאל אצל אשתו, האסים בידך? חנה התאדמה, וטען, אני יכולה לשתות בלי עזר. העיוורת גומעת גמיהה ראשונה, ולבבה דופק, וכלי התה רועד בידה. היא יודעת כי בעלה נועץ בה עכשיו עיניים ומשגיח בשתיתתה. לסוף נשפך התה מתוך הכלי הרועד בידה, פרקיה של העיוורת נכוות, והיא מתרצה כבר לשתות את ספל התה מיד הבעל. פתאום, כשהתחיל בעלה להציע את מיטתה, נשמע קול דפיקה חזקה בחלון, וקול קורא מבחוץ, רבי ישראל! רבי ישראל! חנה, שהתחילה כבר לפשוט את שמלותיה, נשארה עומדת חיוורת ודוממה, ולא יכלה להבין למה זה ילך בעלה במנוחה ובמתינות גדולה כל כך לפתוח את הדלת. הן בוודאי קרה דבר מה כשדופקים על הדלת בעצם הלילה. חנה מקשיבה לשיחה בלתי ברורה שבין בעלה ובין איזה איש זר. לסוף היא שומעת קול נהימה היוצא מפי בעלה, והדלת נסגרת. מה זה קרה? שואלת העיוורת, וגופה אשר רק הכותונת עליו רועד כולו. בעלה מגיד לה כי דודתו חלתה בעצם הלילה, ויבואו לקרוא לו. העיוורת מחרישה, ורק עיניה הגדולות פקוחות ליובכה, ופניה מביעים תימהון. זה הרגש אשר ימלא את ליבה לעתים קרובות כל כך. חנה עולה מיד על משכבה, מתכסה בבגדי משכב החמים, אך לא יחם לה, והיא רועדת רועדת. סוף פרק ב' פרק ג' של העיוורת מאת יעקב שטיינברג. הקלטת ליבריווקס זו היא בנחלת הכלל. פרק ג' ימל. הגדול בילדים דופק בידיו הקטנות על זגוגיות החלון. העיוורת, שהייתה עסוקה ברגע זה, מעירה אל הילד והניחה את ידה על שכמו. ואולם, היא לא הכירה הפעם, אגב משוש ידיים, את דבר השמחה אשר שמח הנער, ואת דבר הדפיקה אשר דפק בחלון הקטן. רגע אחרי רגע הוסיפה העיוורת לעמוד ליד הנער, ולא ניסתה לבוא איתו בדברים, כי כבד פה היה, אף כי ימלאו לו כבר ארבע שנים. מדי עומדה, הרהרה העיוורת רגע אחד, כי עברה פתאום מחלה על הנער, ומכאבו הוא מתנדנד ודופק על החלון. אך תוך כדי הרהור זה, העבירה את ידה על ראשו ועל לחייו, והיא נוכחה מיד כי הילד בריא, וכי אין בו כל מחלה. אך בשלמה לא למד עוד הנער לדבר? על דעתה עלה פתאום כי גם בעלה ממעט מאוד לדבר, וכי דרכו להוציא בנהימה את הדיבורים הספורים אשר ידבר. בוודאי יש לו עסק רק עם ערלים. גם הנער כבד פה הנהו, יען כי איש לא יבוא איתו בדברים. אין זאת כי ביתם עומד לבדד מחוץ למקום היישוב. ואולם מדי חושבה את מחשבותיה, לא שכחה העיוורת את תימהונה לרגלי דפיקות הילד. למה הוא ניצב ליד החלון? הרואה הוא דבר מה בחוץ? היא ניגשה אל החלון והדביקה את אוזנה אל הזגוגית. דממה. והדממה רבה כל כך עד שהעיוורת שומעת כל צווחת עורב אשר ישיק בכנפיו מדי עוברו במעוף לפני החלון. רגע אחרי רגע עובר, וחנה אינה זעה ממקומה, ומקשיבה לדממה. נדמה לה כי בחוץ נשתנה דבר מה, כי הכל נעשה שם יותר שוקט, ורוח שלווה מרחף שם בחוץ, כמו בבית אמה בערב שבת, בשעה שמפזרים חול על הרצפה. וככל אשר תוסיף העיוורת לעמוד, כן הולך ומצטייר במוחה דבר התמורה אשר נתהווה בחוץ. השלג הראשון נופל שם בלי קול. מה שהילד דפק בחלון, גם זה סימן לה כי שלג נופל עכשיו. רוצה הייתה חנה לשאול את בעלה, אבל האיש לא היה אותה שעה בבית. בכלל הוא מרבה לשבת בבית, אבל יש אשר ידפוק פתאום איזה בן אדם על החלון, וקול קורא מבחוץ, רבי ישראל! רבי ישראל! אז יצא בעלה לשעות רבות, ובשובו הוא נוטל תמיד את ידיו במים. לאן הוא הולך? היא אינה שואלת אותו על דבר זה, כי היא ממעטת בכלל שיחה עם בעלה. כל צורכי הבית הוא מביא בעצמו מן העיר. עם בני אדם היא אינה נפגשת כלל וכלל. על מה זה איפה תדבר עם בעלה? העיוורת משה ממקומה, ופונה ללכת אל הקיריים בכדי לטום את התבשיל, ופתאום נשמע מבחוץ קול רעש. היא נשארת עומדת במקומה ומקשיבה לכל צעדים. הבעלה הוא זה אשר בא? אבל צעדים מרובים באים בערבוביה, וזה סימן לה לעיוורת כי חבורת הנשים עוברת סמוך לביתם. אך מאין זה באו פתאום לכאן קל אנשים ההולכים יחד? הערלים הם אלה, השבים מן העיר אל הכפר? אבל חנה יודעת להכיר בצעדים של ערלים, הללו מדודים הם וכבדים. אמנם כן, נקל לה להישבע כי שומעת עכשיו כל צעדים של יהודים. העיוורת מוסיפה להקשיב, והיא נזכרת כי לא בפעם הראשונה היא שומעת מבחוץ קול המון צעדים. מה פשר הדבר הזה? חנה מרימה את הילד כלפי החלון, ואומרת אליו, יוסילה, הבט הוא ראה. מי זה הולך בחוץ? הילד נעשה עליז מהנאה ודופק על החלון. העיוורת מקשיבה לצחוק הילד, ונדמה לה כי עליה לשים את כל ליבה לתנועות הילד ולכל צחוקו, ואז יעלה לה הדבר להבין את הנעשה בחוץ. טוב היה לו יצאה אתה בעצמה החוצה. זה ימים רבים שהיא מתגעגעת גם על כל צעדים של יהודי. אבל קשה לה עכשיו ההליכה. עומדת היא כבר בחודשי הלידה, ובשביל כך פסקה זה כבר להיות יוצאת ונכנסת. חנה מוסיפה לעמוד לפני החלון, ומתגעגעת לכל אדם. היא מתאווה תאווה עצומה לשמוע מקרוב כל צעדים של בן אדם. והנה נפתחה הדלת, ובעלה נכנס הביתה. בטרם יגיד מה לאשתו, הוא מוציא מכיסו מלוא חופנו מטבעות של נחושת, מפזר אותן על השולחן, ומונה אחת לאחת, כשהוא נוהם נהימת פה הרגילה אצלו. על פי צלצול המטבעות, מכירה העיוורת כי בעלה מונה כסף של פרוטות. חנה מחכה עד שבעלה מסיים למנות את כספו, ואחרי כך היא פונה אליו בשאלה: ישראל, שמא ידעת מי הם האנשים שהיו עצים ורצים לפני הבית? הבעל משיב בנהימה: וכי מה אכפת לך? העיוורת מוסיפה לחקור. השעון היה רב. אפשר שנפלה דליקה? הבעל משיב הפעם בנהימה של רוגז. אין לך צורך לדעת, שבי בבית ודאי. חנה מורידה את גבות עיניה, כדרכה תמיד בשעה שהיא זועפת ואינה רוצה לענות דברים. אבל הנה היא שומעת שבעלה שם את פעמיו אל הפתח, והיא שואלת, מתי תאכל את ארוחת הצהריים? מאצל הפתח נשמעת לחנה נהימת בעלה. יש לי דברים חשובים מארוחת הצהריים. ומיד האיש יוצא וסוגר אחריו את הדלת. הלוך וגשש ניגשת חנה עד לפינת המקום ששם רגיל בעלה להציג את מטהו, ואחר רגע קצר של חיפוש נתקלת ידה במטהו העומד במקומו הרגיל. דבר זה סימן לה לעיוורת שבעלה לא יצא ללכת הליכה רחוקה, כי אם שר לאיזה יהודי הגר בשכונות. חנה ממשמשת את המטה לאורכו ולעוביו, ראשה מורד ומצחה מקומט. מאין זה לבעלה מטה ארוך ואב כמטה הזה? סוף פרק ג' פרק ד' של העיוורת מאת יעקב שטיינברג. הקלטת ליבריווקס זו היא בנחלת הכלל. פרק ד' בתחילת החורף, עם כניסת ימי הקור, ילדה העיוורת בת. לילה-לילה הייתה המיילדת נוטלת את התינוק מתוך מיטתה של חנה, ומשכיבה אותו במקום אחר. וימים אחדים עברו עד אשר הבינה העיוורת כי הזקנה חוששת שמא תחנק האם העיוורת בשנתה את העולל. אך חנה צחקה בלבבה כשעמדה בדעתה על הדבר הזה. האם היא איננה יודעת כל דבר אשר יעשה בבית, אף כי עיניה לא תראינה? ביום שלישי ללידה קרה מקרה כי המיילדת הזקנה הגישה למרק בקערה, וחנה הרימה תוך כדי רגע את העולל, והשכיבה אותו הרחק ממנה, לבל תסיגהו ידה או רגלה. ואז הרהרה הזקנה, אשר התבוננה למעשה העיוורת ולתנאותיה, כי היולדת אינה עיוורת גמורה, וכי עיניה תראינה מעט את אור היום. חזות פנים חדשה הייתה לכנה, בקומה ממשכב לידתה. שבעתיים גדלה המנוחה אשר הייתה יצוקה מאז על פניה. גם עד כה הייתה העיוורת ממעטת בדברים, ואולם מיום אשר קמה ממשכב הלידה, חדלה כמעט לדבר, ורק דברי זמר הייתה מזמרת על עריסת העולל. ומדי שבתה על ערש הילדה, היו גם שני הנערים, ילדי בעלה, ממהרים לגשת אליה או להתייצב על ידה, נער מעבר מזה ומזה. חנה שמה את ידה האחת על שכם הנער האחד, ואת ידה השנייה על ראש הילד השני, ופיה שר את השירים אשר ידעה. ישה הייתה עוברת כך שעה ארוכה, עד שבעלה של העיוורת היה שב הביתה, ומוציא אגב כניסה את נעימת הפה הרגילה אצלו. לשם הנעימה הזאת, הייתה חנה תמיד מכמתת מעט את מצחה, כי לא ידעה להבין מרחוק אם בעלה זועף או לא. לפני מועד הפורים, גדל הקור עד מאוד, קרה מקרה כי חנה יצאה בבוקר אחד אל המסדרון, למען נכניס עצים להסקה, והרוח אשר חזק מאוד בחוץ, פתח בנושבו את הדלת, והסתער בצינה עזה על האישה, אשר הוסיפה ללקט בידיים מסומרות מקור את גזרי העצים. ואולם, ברגע אשר סמר הקור עד מאוד את בשרה, הרהרה העיוורת בלבבה, כי על כן אז פה הרוח כל כך. יען אין לו כל מעצור אשר יעצרנו, כי ביתם עומד בשדה. לרגע אחד פסקה חנה מן העצים, צעדה צעדים אחדים למול הפתח הפתוח, התייצבה כן עם אלומת העצים בזרועותיה, והזינה להמיית הרוח בשדה. השלג אשר ירד בחוץ היכה בפניה, וחנה הקשיבה בשום לב ליבשת השלג הנופל לרגליה, ולשעון הרוח הנושא את השלג וזורקו למרחוק. ברור ללחנה כי מסביב לביתם הסתער מקום ריק, ואולם עם כל נשיבת רוח, טט העיוורת את ראשה ותקשיב. דומה לה כי לפני ביתם נמצא דבר מה אשר יעצור בעד הרוח בנושבו. מהו הדבר הזה? הנה, החורף בא כבר עד קצהו. ועם ימות החמה, מהרהרת העיוורת בליבה, תסובב את הבית לכל האוורים. אך הנה התחיל הקרח נמס, ובבית נשמע כל היום שעון נטפי המים הנופלים מן הגג. באותו יום ראשון של הפשרת שלגים, בשעת סעודת הצהריים, פתח האיש רבי ישראל את פיו כלפי אשתו, והגיד אגב נעימה רגילה, מחלת האסגרה מתהלכת בעיר, ואחרי ימים אחדים שמעה חנה מפיו אמירה חדשה, בכל יום ויום מתים תינוקות. לשמע הדברים האלה נתקעה לעיוורת פרוסת הלחם בבית הבלייה, ותימהון רב הוצק על פניה. למה הוא מדבר דברים האלה הוא מעורר בלבבה פחד ובהלה? מן היום ההוא והלאה, התחילה העיוורת למעט בעבודות הבית, ישבה כל הזמן ליד ארץ הילדה, ומדי רגע הייתה מעבירה את ידה על פני התינוק, לדעת אם שלום לו. פעם בפעם הייתה האם העיוורת גוחנת על גב ההריסה, ומקשיבה לכל נשימת הילדה. ברור לה לכנה, כי נקל יהיה לה להכיר אם תעבור על הילדה גם מחלה קלה. בכל יום ויום, כשבעלה שב מן העיר, היא נכנסת איתו בשיחה, ושואלת בדבר המחלה המתהלכת בעיר בנטף. האיש רבי ישראל נוהם ועונה, כי זבובים הם נאספים העוללים. העיוורת, בשומעה את דברי בעלה הנאמרים בנהימה ובקוצר רוח, מפשילה את גבות עיניה, וקור עובר בבשרה. על מה הוא נוהם ככה בדבר ילדים המתים? היש לו תועלת מזה? בינתיים באו ימי החום, שלוליות של מים התחילו ניגרות בחוץ. האיש, כשהוא שב מן העיר, הוא מכוסה רפש עד הברכיים. העיוורת מכירה את זאת על פי צעדיו הכבדים. בוקר-בוקר מצפצפות ציפורים לפני החלון, והגדול שבנערים נעשה פתאום רקדן, ואף הוא הומה כל היום לפני החלון. רק העיוורת רוחה קודרת מדי שבתה ליד ערש הילדה, אף כי לבעלה טרם הגידה כי ליבה ירחש דבר רע. ופתאום התפרצו מפי חנה הדברים אשר היו כמוסים בליבה זה ימים אחדים. הביטה נא ישראל בילדה! פנתה האישה אל בעלה. בשובו פעם הביתה, והוא מנקה את המגפיים מן הרפש. דומה לי כי נשימתה כבדה. ובעוד העיוורת מדברת את דבריה, נפל עליה פחד גדול. ברגע זה נעשה לה ברור כי הילדה חולה. היא נשארה קפואה במקום עומדה. כבות עיניה ירדו, ואצבעות ידיה נתקעו אלו בתוך אלו, כמו בצבת. ואולם בעלה לא הגיד לה דבר. הוא הציג את מטהו בפינת המקום המיועדת לכך, והתחיל נוטל את ידיו אגב אריכות יתרה. אותו רגע ידעה חנה כי מחלת הילדה לא עוררה כל פחד בלב בעלה. ימים אחדים היה עולל מוטל חולה, והאיש רבי ישראל היה יוצא ובא כרגיל. וגם בשעה שהיה מצוי בבית, היה מעסיק את עצמו בכל מיני דברים, והיה עומד לפעמים שעה ארוכה לגזור את הסוכר לחתיכות חתיכות קטנות. העיוורת הייתה שרויה בצערה, גם את הקיריים לא העסיקה, וגם אוכל לא בא אל פיה. ומיום ליום רכש ליבה שנאה לבעלה. מדוע הוא שרוי במנוחה כמו תמיד, וצעדיו מדודים וכבדים כבכל הימים? ופעם קרה מקרה כי לא יכלה העיוורת לשאת את חרונה, ותסתער על בעלה בצעקות וביללה. רוצח! הן עיניים לך! הגיד לי מה היה לילדה! בנהימה נמלט האיש מידי העיוורת, שנעשתה פתאום דוממה. ומקשיבה לצעדי בעלה. רוצה הייתה לדעת אם הלז ניגש של הריסתה של הילדה, אשר השמיעה את נחירתה הכבדה על פני כל החדר. אבל כזאת לא הייתה. האיש נטל מן הפינה את מטהו, ויצא מן הבית. בלילה, כשנשמעה נחירת האיש על פני כל הבית, ומבחוץ נשמע קול דפיקה של נטפי המים הנופלים מן הגג, ישבה האישה שעות רצופות על יד העריסה, והקשיבה לנשימת הילדה. העיוורת ידעה זה כבר, כי הילדה תמות. ואולם כוח לבכות לא היה לה עוד. רק שפתיה היו נאות כל העת, ולחשו בדממה. יבוא הקברן, את התינוק לא אמסור לו. יבוא ועוד העיוורת יושבת בראש מורד ושפתיה נאות, ופתאום נעשה לה דומה כי שנים רבות כבר עברו עליה ליד ערש הילדה, וכי עד קץ ימיה תשב כך במקום הזה. מבחוץ נשמע עוד קול הדפיקה של נטפי המים, אך נחירת האיש הכבדה פסקה פתאום. העיוורת מורידה עוד יותר את ראשה, מוחה ריק מכל דבר מחשבה. ליבה כאילו נתאבן, והיא שוקעת לאט-לאט בתנומה. פתאום היא מתנערת ומרכינה את עצמה על גב ההריסה, תממה, ונשימת הילדה לא תשמע. עוד רגעים אחדים מוסיפה העיוורת להקשיב, ופתאום היא קופצת ממקומה וצועקת בקול גדול. כל הלילה עובר על העיוורת בצעקות, אך ליד העריסה היא יושבת לבדה, כי בעלה יוצא ונכנס חליפות, וחנה העסוקה בבחייה אינה יודעת בצאתו ובו. כאור הבוקר תפסיק העיוורת את בחייתה, כי עייפה עד מאוד. אולם מן העריסה לא תסור, שערותיה פורעות, ראשה מתנועיה בלי חסך. ואף שפתיה נאות ולוחשות פעם בפעם. יבונה, נא הקברן, יבוא ופתאום היא מכניסה את ידה לתוך העריסה, וחופצה לנגוע עוד פעם בגוף העולל המת, אך התינוק איננו כבר בעריסה. שריקה איומה מתפרצת מגרון העיוורת. ישראל, היכן הוא התינוק? אך כל מענה לא בא. כן, חבלי מוות תוקפים את חנה כשהיא מסרכת את דרכה לעבר הפתח, והיא צועקת פעם אחרי פעם: ישראל, היכן הוא התינוק? בחוץ, לפני פתח הבית, היא עוצרת מלכת ושוהה כנעלמה. השעה היא לפנות בוקר, רוח לא תנשב. מן הגג נופלת טיפת מים בפניה, והיא מתנערת. העיוורת מרכינה את ראשה ומטה את אוזנה לעבר השדה. נדמה לה כי הרחק מן השדה בא אליה כל צעדי בעלה. היא נעתקה ממקומה ומסרכת את דרכה לכל הצעדים האלה. רגע אחד היא ממהרת את דרכה במאוצה, אך מיד היא נכשלת בדבר מה ונופלת לארץ. היא מתרוממת ומתחילה צועדת צעד אחרי צעד, אך רגליה נתקלות מדי רגע באבנים. ופתאום נתקל כל גופה באבן גדולה. מבלי חשוב היא פורסת את שתי ידיה על פני האבן, ואצבעותיה מגששות. שריקה איומה פורצת מגרון העיוורת. היא מכירה כי רגליה עומדות בבית הקברות. סוף העיוורת מאת יעקב שטיינברג.